שבוע שמענו שיום לאחר צום תשעה באב הדחוי נפלה אבן בכותל המערבי, ומי שראה את הסרטון לא יכול להכחיש שזה נראה לא טבעי לחלוטין. זה לא שהאבן עמדה ככה על הקצה ואז היה איזה רעידת אדמה וזה זז וזה נפל. לא, אתה רואה בסרטון שהאבן שקועה בפנים, בכלל לא בולטת החוצה. ואתה רואה שגם העומק של האבן הוא גדול. זה נראה כאילו היא נדחפת מבפנים, מתוך האבנים הפנימיות, נדחפת החוצה. וזה לא אבן קטנה, זה אבן גדולה. כדי להזיז אבן כזו, צריך עוצמה. אז בוודאי שזה בא לעורר אותנו ולסמל לנו שזה לא פשוט. עשרות שנים מאז שברוך השם, הקדוש ברוך הוא שחרר לנו את הכותל המערבי, אז לא שמענו ולא ראינו דבר שכזה. ואם דבר כזה קורה, ובתקופה שמבלבלים את המוח, שרוצים לעשות שם איזה קבוצה קטנה של כמה רפורמים, לעשות להם שם פינה להתפלל, וכולם מדברים נגד, כל גדולי ישראל לא מסכימים לכך, וכמה פוליטיקאים החליטו שהם בכל אופן עושים, ואתה רואה שבדיוק באותה תקופה, מיד אחרי תשעה באב, האבן שמה נופלת, ודווקא שם ברחבה ההיא, זה אומר דרשני. זה אומר לא להתעסק עם ריבונו של עולם, משום שכתוב על הכותל המערבי שמעולם לא זזה שכינה מכותל מערבי. זה לא פשוט להתעסק עם השכינה הקדושה, לא כדאי. אז אני חושב שפה קיבלנו איתות גם אנחנו, על זה שאולי אנחנו לא מספיק זועקים. כי הרי כתוב, אבן מקיר תזעק. אז היא כנראה זעקה, ראתה שאנחנו לא מתייחסים, ואנחנו לא זועקים מספיק על כבוד הכותל. אתה רואה שהאבן, איך אומרים, קפצה מהקיר. זה לא דברים פשוטים. יש פה בוודאי מסר שמשמיים אומרים לנו, צריך להתעורר.